שלום דוקטור, מה שלומך? זו מה חביבה. שלומך? אני התקשרתי לברר מה שלומך, כן, אבל לא השגתי אותך. נכון, לא שמעתי את הטלפון בכלל, יש לי איזושהי הבנתי. בעיה בכלל. איך את מרגישה? אני מרגישה בסדר גמור, תודה רבה. אני ברוך ממש מספרת השם. לאנשים. הם ראו ברוך אותי עם השם. כאבים, כן, הם ראו אותי אז עם כאבים, ואני אומרת להם שזה ממש, ואני מספרת להם עליך. אז תודה אומרים רבה. שטוב לדעת שיש כזה מטפל, ושאם הם יצטרכו, אז הם יפנו אליי. אמרת הדבר הכי חשוב, שאת מרגישה בסדר. זה פשוט עושה לי את הערב הזה. כן, אין לי מה להגיד, באמת, ממש תודה רבה. תודה רבה לך. באמת. תמסרי דש ליוליה. תגידי שהיא צדקה כשהיא סתרה אותך. נכון, אמרתי לה את זה. דווקא כן, פגשתי אותה קודם ואמרתי לה את זה. מה אמרה? מה אמרה? כן, היא אמרה שהיא יודעת ושהיא גם כן מאוד סומכת עליך. זה ממש, באמת, ממש תודה רבה. אין לי מה להגיד. היא יודעת את זה על עצמה. בדיוק, נכון. אני טיפלתי בה, כן, כן, היא אמרה לי שאתה טיפלת בה. בהחלט, זה ושהיא יודעת על עצמה. זה פשוט כיף. זה פשוט כיף לא נורמלי, כי בשביל זה אני עושה את מה שאני עושה. שתהיה בריא ותמשיך לעשות. אני אומרת לך, זה באמת ממש מדהים, ואני דיברתי עם הבת שלי גם, כשדיברנו וזה, אז אמרתי לה, עוד פעם חזרתי, והיא באמת מאוד מאוד התפעלה. שאני ראיתי את זה על הגוף שלי, זה היה כאבי תופת פשוט. אני גם מרגישה שזה כאילו ממשיך לעבוד בגוף גם. נכון, זה מה שקורה. ברגע שאני מאזן, כן, התהליך נמשך. אף אחד לא יודע מתי הוא נגמר, כן? קל וחומר שאת משתדלת לא, מה שנקרא, לא לצאת מהדברים הרגילים, כן? לא לעשות גבולות, לא לעשות, שמה לב, את פשוט היום המפוקדת כזה, כן? כן, כן, זה ממש... אני מאוד שמח, אני כל כך שמח, חביבה. אני יודעת, ואני שמחה לשמח אותך, כי אני הרגשתי באמת את הלב הזה שרוצה לעזור, שרוצה ממש לרפא, לעזור, וגם כאילו אתה כל הזמן מראה את הפשטות כאילו, זה מומחיות, כן, אבל את הפשטות של השיטה כשיודעים אותה, אז איך זה עובד נכון בתוך הגוף, וזה ממש מקסים, אין לי מילים, אני פשוט שכחתי מה זה לחיות בלי כאב כזה עצום שלא היה, בלי הפסקה פשוט. תודה רבה לך, חביבה, את פשוט שפעת עכשיו כל מה שדבר שלי. תודה רבה לך, באמת תודה. באהבה ותודה רבה לך ותמשיך ותודה רבה, אפילו ביחס הזה גם סיפרתי לחברות שאתה התקשרת ואני עניתי לך בהודעה קולית ואתה אמרת 24/7, אין דברים כאלה. כשאדם לא מרגיש טוב, זה תמיכה כזאת חזקה, שאפילו שנניח אני לא משתמשת בזה מתקשרת, אבל ההרגשה הזאת שיש שם מישהו כל הזמן, שיודע מה קורה ויכול לעזור, זה לאדם שלא מרגיש טוב, זה מאוד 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 חשוב. באמת, כאילו ענית על הכל מכל כיוון, אז באמת תודה רבה לך. אמן. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לך ותמשיך בעבודה הנהדרת. תודה. כל טוב. תודה רבה. ביי ביי.